שאני צריך לעבור, אני צריך לקחת את הפונדק שמעבר לנהר. אז אני כבר התחלתי. במשך הלילה הוא הוציא את כל הרהיטים ואת כל הכלים שלו, כל מה שהיה לו, הוציא את הכל מהבית. כולם שמה שהאדמו"ר הזקן אמר, זה היה באמת העצה הכי טובה. אם חס ושלום היה מתמהמע עוד יום, אחרי העצה של הצדיק, חס ושלום מה שהיה קורה לו. אבל עוד יותר חזק, זה לא זה שאדמו"ר הזקן יש לו רוח הקודש, זה דבר ברור. אבל פה רואים עוד דבר עוד יותר גדול לכאורה. האמונה הפשוטה של אותו יהודי. כשהצדיק אמר לו, אתה צריך לעבור מקום, הוא מיד קם, לקח את כל החפצים שלו, וזה מה שבעצם הציל לו את החיים. זה מה שנקרא אמונת צדיקים. אנחנו פה הערב יושבים כולם באותה סיבה. אנחנו יודעים, אדמו"ר הזקן מסביר דבר נפלא, שבאמת צדיק זה לא מה שאנחנו חושבים. אנחנו חושבים שצדיק זה הגוף שלו, עם הג'לביה, עם הזקן הלבן, זה הצדיק. רבותיי, זה החיצוניות של החיצוניות של הצדיק, זה בכלל לא זה. הצדיק זה שלושה דברים. אמונה, יראה ואהבה. אליך יקריה, אלוה, אלוה. אליך יקריה, אלוה, אלוה. גזם שאחים זרוע, אחים זרוע, אחים זרוע, אחים זרוע, אחים זרוע, יאה. אלוה. בואי נחסות כפיים, כפיים. שם היה חסיד חב"ד, שם שלום שבת, הוא היה בא מפעם לפעם לארץ לרבינו, אז אמר לי שהאבא שלו בא למקסיקה שם, בספירה הקהילה הספרדית, מגן דוד, כל כך התפעל מהם, למרות שהוא יהודי עם שתיים מול כל השמונה בגדים, הוא השאיר צבא לאחר 120 רק בין היהודים הספרדים. האמונה בכל עם ישראל הם מאמינים ונאמנים, קראנו היום זלמן כשמו כן הוא, שני אורות, הוא כתב שולחן ערוך. זה מדי, וסטימולס, מסטימולס, מוכרים ירקות. פעם ראשונה, פעם שנייה,
פעם שלישית לך. רבי יעקב אבו חצירא זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, בעצם המשפחה שלו קראו לראשון רבי שמואל הצדיק, תגן על כל המשפחה בעזרת השם. Yeah.